הפורים הקדושים והנפלאים מתקרבים, חז"ל תקנו לנו מצווה והנהגה ערב פורים, לתת מחצית השקל. מחצית השקל מוערך 26 שקל. עמותת קהל תרוג פונה מקרב הלב, מעומק הלב, אנחנו פונים אל הציבור ומבקשים שיעזרו לנו להמשיך את הפעילות שלנו. אנחנו עושים השתדלות ומסירות נפש מאוד גדולה, כל העובדים בעמותת קהל תרוג, שכל אחד שמתכוון ורוצה לתת את ה-26 שקל, שיפנה את זה לעמותת קהל תרוג, ואנחנו מודים לכולם על המאמץ ועל ההשתדלות. חז"ל אומרים, דבר בעיתו מה טוב, וכמו שאמרנו כמה פעמים, אחד הפירושים זה ללמוד מענייני הזמן, שמגיע, כשמגיע זמן מסוים, אז ידוע שלכל זמן, בפרט החגים של עם ישראל, יש להם משמעות של השפעות רוחניות שהן מיוחדות לזמן ולחג. על ידי שאנחנו לומדים את ענייני הזמן, אנחנו מכינים את עצמנו, נעשה כלי בתוכנו לקבל את השפע ואת הבחינה הזאת. עכשיו אנחנו, ברוך השם, נקראים סמוך ונראה לפורים, אני אדבר קצת מעניין של פורים. בגמרא, במסכת מגילה, כתוב כמה דברים שלכאורה אפילו מפתיעים בגודל עניין של פורים. הגמרא אומרת שם כמה, זה גמרא מסכת מגילה בתלמוד הירושלמי. בפרק א' בתלמוד הירושלמי כתוב, עתידים כל הספרים להתבטל ומגילת אסתר לא תתבטל. כל הספרים הכוונה לנח, לא לחמישה חומשי תורה, ודאי זה נצחי. אבל שם הגמרא אומרת, מגילת אסתר לא תתבטל. זאת אומרת שחז"ל מגלים לנו שמגילת אסתר זה מבחינת התורה שבכתב. זה על פי התלמוד הירושלמי, זה אחד הסיבות שכתבו גם את מגילת אסתר. והכניסו את זה לכתבי הקודש. לכאורה, למה יש פה שאלה? כי סך הכל לעם ישראל נעשו הרבה ניסים. נכון, היה ניסים גדולים מאוד בשושן, התהפך הכל לטובה, אבל לעם ישראל היו ניסים שלכאורה בחיצוניות, כלומר בעולם המעשה, נראים יותר גדולים מהסיפור של מגילת אסתר. כמאה שנה לפני זה, קצת יותר ממאה שנה, היה המלך הכי גדול בעולם הזה, היה סנחריב, הוא צר על ירושלים. היו מיליונים של חיילים. ולילה אחד, בורא עולם פתח את הרקיע, הם שמעו שירת המלאכים, וכולם זה, כל החיילים עלו למעלה, ברגע אחד. אז פה צריך קצת להתבונן, נראה בהמשך, באמת, מה הסיבה שמגילת אסתר היא כל כך גבוהה? אז דבר אחד כתוב, עתידים כל הספרים להתבטל, מגילת אסתר לא תתבטל. דבר נוסף כתוב, עתיד המועדים להתבטל ופורים לא יתבטל. אז זה כתוב בספרים הקדושים, בעל הלשון שבו והחלמה כותב, שמה שכתוב שהחגים עתידים להתבטל זה לא כפשוטו, כי החגים הם גם נצחיים. כל חג אצלנו זה... רק הלשם מסביר שכשנגיע לימות משיח, עדיין יהיה מעלה מאוד, מאוד מיוחדת עד רבה. ואז נבין יותר את העניין של פורים, יותר ממה שאנחנו מבינים עכשיו, את גודל העניין של פורים. זה דבר אחד. דבר נוסף, שם כתוב בגמרא, באותו מקום כתוב בגמרא, וזה מובא, הממרה הזאת מובא גם בזוהר הקדוש בפרשת כי תישא, דבר די מפתיע, משה רבנו קיבל את מגילת אסתר בהר סיני. החידה שואל על זה שאלה, משה קיבל את מגילת אסתר בהר סיני, לכאורה משה קיבל את כל מה שעתיד תלמיד לחדש וללמוד, משה כבר קיבל בהר סיני, הוא היה בשמיים, אז הוא קיבל את כל התורה, גם את כל התורה שבעל פה הוא קיבל. מדוע חז"ל מציינים שהוא קיבל את מגילת אסתר, משה רבנו קיבל את מגילת אסתר? אז החידה כותב על זה שהכוונה שהוא קיבל אותה כפשוטה, כתובה עם אותיותיה, נקודותיה, תגיה, טעמיה, ממש למשה רבנו היה את מגילת אסתר.
ככה, זה הגמרא אומרת את זה, וגם הזוהר הקדוש, גם הזוהר בפרשת כי תישא. באמת זה חידוש גדול שמשה רבנו קיבל את מגילת אסתר. יש כמה שאלות, אז זה שמשה קיבל, יש פה כמה שאלות. אחד השאלות שואל אחד המפרשים של הירושלמי, שם הספר שלו זה יפה מראה, פירוש על הירושלמי ועל המדרש. השואל היפה מראה, אם משה רבנו קיבל את מגילת אסתר, מה הסיבה שמשה רבנו לא נתן את זה לעם ישראל? הרי משה קיבל תורה מסיני, למסור אותה לעם ישראל. אם קיבלת את מגילת אסתר, למה הוא לא נתן את זה לעם ישראל? אז אומר היפה מראה, אומר שם תירוץ נפלא מאוד, פירוש נפלא מאוד על הנקודה הזאת. אומר היפה מראה כך, הוא אומר, מי מתן תורה עד המאורעות של מרדכי ואסתר היה 960 שנה. אולי של ההיסטוריה שנדע. מי מתן תורה עד שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון 480 שנה. אז 480 שנה. בית המקדש הראשון עצמו עמד על תילו 410 שנה. יוצא שממתן תורה עד חורבן בית המקדש הראשון 890 שנה. גלות בבל עצמה הייתה עוד 70 שנה, אז אנחנו כבר ב-960 שנה, והמאורעות של פורים היו 3 שנים לפני שהתחילו לבנות את בית המקדש השני, סוף גלות בבל. כמו שנראה, זה, המאורעות של פורים הם קשורים לסוף הגלות. זה היה בעצם הכנה של עם ישראל לקראת העלייה לארץ ישראל ובניין בית המקדש השני. זאת אומרת, ממתן תורה עד המאורעות שמצוינים במגילת אסתר היה 957 שנים היו. אז אומר היפה מראה, אומר דבר נפלא, אם משה רבנו היה נותן את מגילת אסתר לעם ישראל, מה היו עם ישראל עושים? היו לומדים אותה, כמו שלומדים תורה, היו לומדים גם את מגילת אסתר. זה אחד מהכתבי הקודש, היה משה רבנו, אם הוא היה נותן, היינו לומדים את זה. כל עם ישראל היה יודע את מגילת אסתר. סיפור מעניין מאוד, זה סיפור עתידי, נבואי, כמו אחד הנביאים, אז כל עם ישראל היו לומדים את זה בשמחה. עכשיו נתבונן במאורעות של המגילה. כשאמן גזר את הגזרה על עם ישראל, התאריך היה י' ג' בניסן. זה כתוב במגילה. י' ג' בניסן, שזה יום לפני ליל הסדר, אמן גזר את הגזרה. מה הוא גזר? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אסתר, מה היא עשתה אסתר? הייתה המלכה, נכון? מה הייתה? היה לה ארמון, חדר התבודדות, היא כל היום הייתה בתהילים, אסתר. אסתר זה הייתה הצדיקה הכי גדולה בעולם. כתוב בתרגום, שהיא כל היום הייתה בתפילות, כל היום תיקון הכללי, התבודדות, תהילים, היא לא מכירה אף אחד בעולם, אסתר. היא בכלל לא ידעה שבכלל המן גזר גזרה. ביו דלת בניסן, יום אחרי זה, בבוקר, מה אסתר עשתה ביו דלת בניסן בבוקר? למעשה מה שכולנו עושים ביו דלת בניסן בבוקר, היא שרפה את החמץ. זה השעות של שרפת החמץ. בשעה שהיא שרפה את החמץ, מרדכי שלח לשליח את התח, ככה קראו לו, והוא סיפר לה את כל זה, והתחיל דו שיח בין מרדכי ואסתר על הגזרה. ואז מרדכי חייב את אסתר, אמר לה, תלכי למלך, תבטלי את זה. בתת וב בניסן, זאת אומרת יום למחרת, היא הלכה לזה. אסתר הלכה לאחשוורוש. ואז נראה את זה בהמשך, ובראשית לה את שרביט הזהב, ואומר לה אסתר, מה שאלתך, מה בקשתך. בתת וב בניסן, שזה יום טוב ראשון של פסח, היא הזמינה את אחשוורוש והמן למשתה, הם הגיעו, אחשוורוש שאל אותה במשתה, אסתר, מה את רוצה? היא אמרה לו, תבואו מחר ואני אגיד לך מה אני רוצה. אז בתת זין בניסן, שזה בעצם היום הראשון של חול המועד, המן ואחשוורוש באו למשתה השני. מה קרה במשתה השני? תלו את המן. אז כל הגזרה של המן בעצם הייתה מי"ג בניסן עד תת זין בניסן. שלושה ימים כל הגזרה הייתה, שבסך הכל שלושה ימים. עכשיו, מה קרה לעם ישראל? כשהייתה את הגזרה, מה קרה למעשה לעם ישראל? עם ישראל עשה את התשובה הכי גדולה שהייתה אי פעם. כתוב, עשו תשובה מאהבה, הגמרא במסכת מגילה אומרת, קיבלו את התורה מאהבה, מגודל התשובה. למה? הייתה גזרה, הגזרה הייתה מאוד מאוד קשה. זה לא היה דבר פשוט, הגזרה של המן. המן היה, קודם כל,
מצד הטבע, מבחינה טבעית, הוא שלט על כל זה, על כל המלכות של אחשוורוש. אחשוורוש מלך טיפש היה. מה שהמן, המן ידע איך לסובב אותו, מה שהמן גוזר, וביוד גימל בניסן, הרי אחשוורוש נתן לאמן את הטבעת, ואמר לו, הטבעת נתון לך, העם נתון לך, הכסף נתון לך, הכל, תעשה מה שאתה רוצה. מיד הוא חתם. גזר גזרות על עם ישראל וחתם בטבעת. אז מצד הטבע הייתה הגזרה מאוד קשה. עכשיו, לא רק מצד הטבע הגזרה הייתה קשה, אמן היה גם מחשף מאוד גדול, והסיטרא אחרא, מה העיקר הפעולה של הכישוף שהם רוצים לפעול בכישוף? זה מה שהסמך מהם רוצה. הם שליחים שלו, הם עובדים אצלו. מה בעצם הסמך מהם רוצה להביא את עם ישראל? מה? אז הרבנו אומר, בחיי מוהר"ן, יותר משהיה צרה רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבא אחרי העבירות. באמת, פה צריך לדעת, אף אחד לא אמר שהסמך מהם לא אוהב יהודי, הוא אוהב, רק שתהיה מיואש. אם יהודי מיואש, זה מבחינתו אתה הפכת להיות החסיד הכי גדול שלו. למה? כי כל החיות והעיניקה שלו זה מהייאוש של עם ישראל. אז לכן הוא, תמיד הוא מנסה לייאש את עם ישראל. רבנו ארי כותב בשאר הכוונות, בפרי עץ חיים, אומר, לא היה מחשב כזה גדול בעולם כמו אמן. זאת אומרת, הוא שייך לצמרת, לצמרת של שורשי הטומאה מבריאת העולם. ככה כתוב בשאר הכוונות, רבנו ארי כותב. אז היה גם מצב מאוד מאיים, מאוד מפחיד. עכשיו, עד כמה עם ישראל ראו את זה, באיזה מצב הם היו, במגילה כתוב, ואיר ששון אבוך. אבל באמת הם לא יכולו לישון מרוב פחד. זה צריך לדעת, הם לא ראו שום דרך איך מבטלים את הגזרה, את הגזרה הזאת. אחד הסימנים לראות עד כמה היה הגזרה חריפה אצל, בעם ישראל, זה שמרדכי אמר לאסתר שתלך לחשוורוש, היה דו שיח שלם, בעזרת השם נראה את זה בהמשך, היה דו שיח שלם ביניהם, אז אסתר אמרה שהיא הבינה שהיא חייבת ללכת, מה היא אמרה לחשוורוש, סליחה, למרדכי, מה היא אמרה לו? אם כן, צומו עליי שלושת ימים, וגם אני ונערותיי נצום כן. ומרדכי קיבל את הבקשה של אסתר. מתי זה היה שהיא ביקשה את זה? מתי שהיא שפה את החמץ? ביוד דלת בניסן. מרדכי קיבל את זה. מתי הוא גזר שלושה ימים צום? יום לילה. לא שלושה ימים ביום ולאכול בלילה. זה לא רמדאן. זה מהלך אחר. זה שלושה ימים לצום, יום לילה, יום לילה, יום לילה. מתי זה היה שהוא גזר את זה? מה? מיד, זאת אומרת, מיד שהיא ביקשה את זה, המרדכי קיבל, הוא היה ראש הסנהדרין, הוא וחכמי ישראל הסנהדרין גזרו מיד, זאת אומרת, בערב פסח הם גזרו צום. מעולם לא היה מציאות כזאת שחכמים יבטלו את ליל הסדר לעם ישראל. לא אכלו מצה, לא שתו יין, לא עשו ליל הסדר באותה שנה. אם חכמים גזרו כזה גזרה לצום שלושה ימים, מכאן אנחנו יכולים להבין עד כמה הדבר היה קשה אצל עם ישראל. אבל מרדכי חיזק מאוד את עם ישראל, ויצא, הלך, כתוב במדרש, הלך מבית מדרש לבית מדרש, מבית כנסת לבית כנסת, ואמר להם, אחי ורעי, אין שום יאוש בעולם כלל. ואז אמרו, מרדכי, טוב, מה נעשה? שש שעות התבודדות, שעתיים ריקודים, הגיע חצות לילה, תיקון חצות, הגיע השחר, ניגוני הבוקר, עוברים תפילת שחרית בניגונים. הוא אמר להם, עכשיו שלושה ימים אנחנו לא מפסיקים להתפלל, רק תפילות. הוא חיזק את עם ישראל בדבר הזה. בזכות זה היה נס גדול. אבל עם ישראל עשה תשובה, שהגמרא אומרת, עשה תשובה שלא הייתה מעולם. עד כדי כך, שכתוב בגמרא, שבער סיני קיבלו את התורה מיראה, ובשושן קיבלו את התורה מאהבה. וזו הייתה תשובה מאהבה מאוד מאוד עמוקה. זה היה התהליך. אומר היפה מראה, המפרש של הירושלמי, אומר דבר נפלא. ואם משה רבנו היה נותן את המגילת אסתר לעם ישראל, אמרנו 957 שנה עם ישראל היו לומדים את המגילה. עכשיו המן היה מגיע הרגע שהמן היה גוזר את הגזרות, מה היה קורה לעם ישראל? הגיע שמוע, המן גזר גזרות להשמיד, להרוג ולאבד. מה עם ישראל היו עושים? מה? מסיבות. ואז מה היו עושים? ריקודים. היו עושים מסיבות, הוא צודק, היו עושים מסיבות. מישהו אמר לי מנגלים, היו עושים מנגלים, מסיבות. זה היה ליל הסדר הכי שמח. למה? כי כבר כל השנים האלה היו מחכים. הם כבר היו יודעים
עוד שלושה ימים, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מהם הבסניהם. הטיפש הזה לא יודע שעוד שלושה ימים הולכים לתלות אותו, את זה, על העץ שהוא הולך להכין למרדכי, יתלו אותו. אומר היפה מראה, אם כך לא היה את כל התשובה. זאת אומרת, עם ישראל לא היה מתעורר בתשובה. אומר, לכן משה רבנו לא נתן את המגילה לעם ישראל. כי הוא ידע שהקדוש ברוך הוא רוצה את התשובה של עם ישראל בשושן. אם הוא נתן להם את המגילה, לא היה את התשובה הזאת. זה יסוד מאוד גדול, לומדים פה יסוד מאוד גדול. תמיד, כשגוזרים גזרה ואנחנו חוששים, מפחדים, תמיד צריך לזכור. תמיד לזכור, עוד שלושה ימים הכל מתבטל. לפעמים זה שלושה ימים, לפעמים שלושה שבועות, שלושה חודשים. אבל למעשה בכל גזרה, כי המגילה היא נצחית, היא מקיפה את כל המאורעות. כל גזרה שקורית לעם ישראל, בכלליות, בפרטיות, בפרטי פרטיות, לכל אחד מאיתנו, צריך לדעת, ירדה גזרה, תדע לך, כבר הישועה שלה כבר כתובה. רק אנחנו לא יודעים את הישועה שלה. זה הניסיון שלנו. כל הניסיון שלנו זה הימים האלה בין הגזרה לבין הישועה. זה יסוד ראשון שלומדים, וזה התלמוד הירושלמי מביא את היסוד הזה. דבר נוסף, זה שאלה ששואל הבני שכר. הבני שכר שואל שאלה נפלאה, אומר, מה, בסדר, אז הקדוש ברוך הוא לא רצה, ומשה הבין נכון, לא, שהמגילה לא תגיע לעם ישראל. שואל הבני שכר, אבל אם כך, למה משה קיבל את מגילת אסתר? הרי הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו את כל התורה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כל מה שעתיד תלמיד ותיק לחדש, הכל הוא קיבל. הוא קיבל את זה מבחינה רוחנית, לא כפי שזה בעולם הזה. את שורשי התורה, כל התורה שעתידה להתגלות בעם ישראל, משה רבנו קיבל בהר סיני. אבל מבחינה רוחנית, כפי שהיא נלמדת בגן עדן עליון, בעולם האצילות, לא משנה. מגילת אסתר לא. מגילת אסתר הוא קיבל אותה כפשוטה, כמו שהחידה כותב. אם כך, שואל לבני שכר, אז אומר, בשביל מה משה רבנו קיבל את המגילה? הרי הקדוש ברוך הוא לא נתן לו סתם את המגילה. אם משה רבנו לא אמור למסור את המגילה לעם ישראל, אז בשביל מה משה רבנו קיבל אותה? אבל הוא קיבל גם את הגמרות, את הזוהר, את המשניות, הכל הוא קיבל. אבל הוא קיבל אותה מבחינה רוחנית. פה לא. מה הסיבה? זו שאלה של הבני שכר של. אומר הבני שכר דבר נפלא מאוד, שלמעשה זה נקודה עמוקה להתבונן בדבר הזה. אומר שמשה רבנו אחראי על כל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו וגם אחר כך. אבל עד ביאת משיח צדקנו הוא אחראי על כל נשמות ישראל. וכשמשה רבנו קיבל את המגילה, הוא ראה איזה ניסיון גדול ועצום הולך להיות לעם ישראל. ומה עומק הניסיון של של של, של עם ישראל בשלושה ימים האלה של גזירת המן? לא להתייאש ולא ליפול לעצבות ולא לחשוב שאיבדנו תקווה. אז אומר הבני שכר, משה רבנו היה חייב להיות שורש למעלה, זאת הצדיק שפועל למעלה, להאיר בתוך נשמות ישראל, אל תתייאשו. אז זה מתחיל, זה היה חייב להיות דרך משה רבנו. ולכן, כשקרה הגזרה, צריך לדעת, הצדיקים למעלה לא בהכרח יודעים 24/7 מה קורה פה. מה צריך להטריד אותם? כל השטויות שקורים אצלנו, הם צריכים כל הזמן לדעת את זה? בגן עדן, איפה שהצדיקים יוצאים, בהיכלות, בגן עדן עליון, יש שם הרבה מה לעשות, מה ללמוד, אורות, נועם אלוקי. לכן, כשצריך פעולה שלהם, מודיעים להם את זה. מי מודיע לצדיקים בגן עדן, איפה שהם נמצאים? אליהו הנביא, זה התפקיד של אליהו הנביא. ברגע שיש חלילה גזרות, או שצריך שהצדיקים ידעו משהו, מיד אליהו הנביא עולה למעלה, והוא מודיע את זה לצדיקים. הוא הלך לאבות, אחרי האבות, הוא הלך למשה רבנו. מיד משה רבנו שאל את אליהו הנביא, יש צדיק למטה שאני אוכל להתחבר איתו? הוא אמר לו, כן, מרדכי שמו. מיד אמר לו, לך תגיד לו שיתפלל, ואני אתפלל למעלה, אנחנו נפעל את הישועה. אז אומר הבני שכר, שאף על פי שמרדכי בעצמו היה צדיק קודש הקודשים, היה מאוד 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 גבוה, מאוד גדול מרדכי, עם כל זה, ברגע שהצדיק נמצא בעולם הזה, הוא חייב
שמשה רבנו או צדיק עליון יעזור לו. זאת אומרת, חייב להיות קשר וחיבור בין הצדיק דללה, שזה כבר אחרי פטירתו, ובין הצדיק דלתזה שחי בעולם שלנו. תמיד חייב להיות חיבור. כל ה... זה נקרא, יש מושג שנקרא מרכבה, תיקון המרכבה, מעשה מרכבה. מרכבה זה, בכללות, יש בזה כמובן הרבה פירושים, אבל המושג מרכבה זה הקדוש ברוך הוא שהוא אין סוף, הוא משפיע לעולמנו. והסדר ההשפעה מהקדוש ברוך הוא, מבורא עולם, המעציל העליון בלשון המקובלים, האור אין סוף, עד אלינו, חייב להיות לכל אורך הדרך סדר איך האור והשפע יורד לעולמנו. זה, בדרך רבנו ארי זה דרך העולמות, ספירות, ייחודים, כוונות, אבל רבנו ארי בעצמו כותב, על כנגד כל מדרגה חייב להיות צדיק, חייב להיות צדיק שהוא ממשיך את, ממשיך את האור למטה. בזמן הגזרה, אז משה היה צדיק דללה, מרדכי היה צדיק דלתתא, וזה התחלת תיקון המרכבה. שהצדיק דללה והצדיק דלתתא מתחברים, זה התחלת תיקון המרכבה. איפה נשלם המרכבה? איפה זה נשלם? ואז תמיד יש ישועות לעם ישראל, שאנחנו מתחברים עם הצדיק דלתתא שמחובר עם הצדיק דללה. ואז רבנו ארי כותב בפרי עץ חיים, שער ראש חודש, הוא כותב, ואז נעשה תיקון כל העולמות. זאת אומרת, לכן העבודה שלנו, הצדיק דלתתא, העבודה שלו זה להתחבר עם הצדיק דללה. העבודה שלנו זה להתחבר עם הצדיק דלתתא. ואז מתוקן. שם בפרי עץ חיים רבנו ארי כותב, אם לא מחפשים ולא מתחברים עם הצדיק דלתתא, ככה לשון שלו אומר. אז הוא אומר, אז צריך לבוא, כל הדור צריך לבוא עוד פעם בגלגול ועוד פעם בגלגול, עד שיהיה סדר שלם. ואת כל התיקון של העולם קשור בחיבור הזה. הצדיק דללה, צדיק דלתתא, ונשמות ישראל מתחברות איתו. וזה נקרא שלמות המרכבה. הצדיק דללה. מה? הצדיק דללה. מה? הצדיק דללה. שרבנו. אין עוד אחר. ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה מדברו. זה משודר שידור חי? לא. תרשמו את השאלות, תשאלו, זה שאלות חשובות, אבל שלא נסטה מהנושא. אבל בכל אופן, כבר נשאל השאלה, מה שאנחנו יודעים, ואנחנו מאמינים שעכשיו בעיקר, ודאי שזה לא צדיק אחד, אבל השורש של הדבר זה משה רבנו ורבנו. הם למעשה השורשים שפועלים את הגאולה. אבל כמובן שיש עוד בחינות בזה, כי זה סך הכל, אנחנו אומרים את זה בכלליות, אבל בפרטיות יש בזה המון בחינות. זאת אומרת, הרבה צדיקים קשורים, תלוי גם איזה מהלך בדיוק צריך לפעול, בכל מהלך יש בחינה אחרת. אבל מה שאנחנו קיבלנו, שמשה רבנו ורבנו זה שני השורשים העליונים של כל הפעולה הזאת כלפי מטה. מעניין, באותו יסוד, רק בקצת כיוון אחר, יש פרשת השבוע, אפשר אולי ספר זה? שמות? יש, הפרשה שקראנו בשבת, זה פרשת פיקודי, אפשר כוח. בפרשת פיקודי כתוב דבר מאוד מעניין. משה רבנו בא למנות, עשה לעם ישראל, משה רבנו היה גבאי צדקה, גבאי תרומה של המשכן. מה באו עם ישראל ואמרו למשה רבנו? נתנו לו כסף, זהב, נחושת, את כל הפריטים. כתוב במדרש רבה, אחרי שנתנו לו את הכל, מה הם ביקשו ממנו עם ישראל? אמרו למשה רבנו, משה, בוא תתן לנו חשבון. גבאי צדקה, צריך להגיד כמה קיבלת, כמה הוצאת, אולי לקחת. אולי לקחת לעצמך, והמדרש אומר, חשדו בו שהוא לקח לעצמו. אז הוא התחיל לעשות להם חשבון. כשהוא הגיע לכסף, אז כמה כסף היה בתרומת המשכן? אמנם יש בזה שתי דעות במפרשים, אבל בפשטות היה ממחצית השקל. המחצית השקל שקראנו, פרשת שקלים, כתיסה, זה היה, כל יהודי נתן מחצית השקל. כל איש מעל גיל 20 נתן מחצית השקל. בסך הכל כמה היו עם ישראל? 600,000 ועוד 3,350. זאת אומרת, 60 ריבו, 600,000 ו-3,350. אז נתנו, כל אחד נתן מחצית השקל. אז כמה זה יוצא? חצי מ-600,000, 300,000. אבל חצי מ-3,350 יוצא 1,775.
אז אז כתוב כתוב במדרש שבשעה שמשה רבנו אמר להם מה הוא עשה עם השקלים, עם הכסף, הוא שכח למה הוא לקח את ה-1775 שקלים. הוא שכח את זה. ה-300,000 שקל היו הלכו להיות אדנים. את האדנים זה היה בעצם הסומך של קרשי המשכן. עשו את זה בצורה מיוחדת, הקרש של המשכן יכול להיכנס בתוך האדן. האדן יחזיק למעשה את קרשי המשכן. זה בדיוק היה 100 כיכר, כל כיכר זה היה 3,000 שקלים, סך הכל יוצא 300,000 שקלים. אז זה בדיוק יצא מדויק, האדנים. מה משה רבנו אמרו? משה, כן, הסברת לנו איפה ה-300,000, אבל איפה ה-1775? אומר המדרש, התחילו לחשוד במשה רבנו שהוא לקח את ה-1775 שקלים. זה הגיוני שעם ישראל יחשוד במשה רבנו? מה הוא לקח? אתה עוד מה מלא, גם בכלל לחשוד במשה רבנו זה שיגעון. אבל עוד מה אתה חושד בו? כמה שקלים, את ה-1775 שקלים, זה מה שמשה רבנו? זה מה שאתם מחזיקים שמשה רבנו יכול לגנוב ממכם? אז כתוב במדרש, במדרש רבה, אומר שמשה רבנו שכח. עכשיו שהוא שכח, שמשה רבנו שכח את זה, היה במצוקה גדולה, ועם ישראל, ככה כתוב, מחייכים ואומרים לו, משה, איפה זה? עכשיו, הפלא הגדול, זה היה חודשיים אחרי שהוא הביא את הלוחות השניים, כי זה היה בקפה בכסלב. בחנוכה של אותה שנה, עוד לא היה חנוכה, אבל באותה שנה, הוא עשה את המניין של פרשת פיקודי. לפני חודשיים, הוא ירד מהר סיני, וכתוב, ועם ישראל מפחד להסתכל בפנים שלו, כי קרן אור פניו, ועשה מסווה על פניו. אתם מפחדים להסתכל בפנים שלו, ואתם חושדים שהוא גנב 1775 שקלים? על כל פנים הוא היה במצוקה גדולה. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא ראה את המצוקה של משה, הזכיר לו בהתנוצצות של רוח הקודש, ואמר לו, וזה כתוב בפסוק, ואת האלף הושבה המאות, וחמישה ושבעים עשה בבים לעמודים, וציפה ראשם וחישק אותם. אז ברוח הקודש הזכירו למשה רבנו, משה, ה-1775 שקלים, לקחת את זה, ווים לעמודים. בעמודים, לחבר אותם אחד לשני היה ווים. לקחת את זה לווים לעמודים. אז ברוך השם, משה רבנו יצא ידי חובה. ידי חובה. כתוב, הייתי בספר של חב"ד, שבעל התניא היה קורא את הפסוק הזה, הוא היה בוכה. ואת האלף ושבע מאות, אומר רבנו אריק, זה כתוב בכמה מקומות. שכמה סודות יש בפסוק הזה, ואת האלף ושבע המאות, וחמישה ושבעים עשה בבים לעמודים. דבר ראשון, שנתבונן בזה, אם נסתכל, לכאורה לא היה צריך להיות כתוב בצורה הזאת, ואת האלף. מספיק, ואת 1775, היא הידיעה פעמיים היא מופיעה בפסוק הזה, כשלא נצרכת הידיעה. הבעל התניא היה מפרש את זה כך. הוא אמר, ואת האלף, האלף זה אי אלפים, זה האלף השישית. ו-775 מתחיל אור של גאולה גדול מאוד לרדת לעולם בשנה הזאת. מתי זה היה? ה-1775, אי אלפים, 775, זה תשע"ה, זה היה לפני 9 שנים. אז כתוב שבזה התחיל לרדת אור גדול של גאולה לעולם. זה מעניין, לא יודע את הקשר, אני רק אומר, מציין עובדות. שבאותה שנה שאלו את הרב, הוא היה בחוץ לארץ, שאלו את הרב אם תהיה גאולה באותה שנה, שאלו את זה בתשע"ה, הוא אמר לו, לא השנה, עוד כמה שנים זה יהיה. אני מקווה שעכשיו בפורים תשפ"ד. האמת היא לא, זה לא נכון מה שאמרתי. למה לחכות את פורים? שפורים יהיה כבר עם המשיח, לא חייב להתגלות בכל כל רגע. בכל אופן, זה פירוש של בעל התניא. רבנו ארי מסביר שסוד כל השתלשלות העולמות נמצא בסוד האלף ושבע המאות וחמישה בשבעים. אם נשים לב, זה יורד מאלפים למאות, ממאות זה מדלג על העשרות ליחידות, ואחר כך עשרות. רבנו ארי מסביר שכל המרכבה, כל הקומה של העולמות, נרמזים בסדר הזה של הפסוק. זה פירוש של רבנו ארי. המגלה עמוקות כותב על זה פירוש נפלא מאוד. הספר מגלה עמוקות זה רנב, 252 פירושים שונים על המילה והתחנן. אז המגלה עמוקות אומר
שבשעה שהקדוש ברוך הוא רצה להזכיר למשה רבנו מה עשה ובים לה, מה הוא עשה עם ה-1775, את מי הוא שלח למשה רבנו? אומר לו את רבי עקיבא. נשמת רבי עקיבא באה למשה רבנו וגילתה לו, תדע לך, זה, הפסוק הזה רבי עקיבא, נשמת רבי עקיבא גילתה את זה למשה רבנו. אומר המגלה עמוקות, למה דווקא רבי עקיבא? מה הסיבה של רבי עקיבא? אומר, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין בדף נון, נון ונון א', כתוב שם שהיו חכמים שדורשים ובים. מי היה בעיקר מהתנאים שהיה דורש את הוובים? רבי עקיבא. שתי דברים רבי עקיבא היה דורש. רבי עקיבא היה דורש ובים. מה הכוונה דורש ובים? כוונה כל וב שכתוב בתורה, הוא דרש בזה תילי תילים של הלכות, רבי עקיבא. שם הגמרא נותן דוגמה אחת שהוא דרש ובים. עכשיו מהתוספות קודמים שמי שדרש את הובים זה רבי עקיבא. עכשיו פה הוא היה צריך לגלות לו שאת הכסף הזה לקחת על הובים, אז לכן הוא בא ואמר לו. אבל הגמרא גם אומרת שרבי עקיבא גם היה דורש את כל העתים שבתורה. הכוונה, המילה, איפה שכתוב עת זה לרבות. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, לרבות את המילה את לשמיים, תולדות השמיים, את הארץ זה לרבות תולדות הארץ. אז מי היה דורש את הוו ואת העת? רבי עקיבא. בגלל שהוא היה דורש את הוווים ואת העתים, הוא זה שבא לגלות למשה רבנו את הסוד הזה. אומר רב בני שכר, איפה זה נרמז בפסוק? איך זה מתחיל הפסוק? ועת. ועת, ועת. זה רבי עקיבא שדורש את הבמים ואת העתים, הוא בא לגלות מה עשה. וזה גם ועת של השלוש אותיות ראשונות של המילה והתחנן, בגלי עמוקות אומר. וזה גם כן החיבור והקשר בין רבי עקיבא לבין משה רבנו. עכשיו, מה העניין של רבי עקיבא בפנימיות, על פי הפנימיות, מה העניין של רבי עקיבא היה דורש ובים? מה הנקודה של דורש ובים? כתוב בזוהר הקדוש, מה היא וב? מה זה וב? יהודה אריכתה, יוד ארוכה, תאריך את הרגל של היוד, תקבל וב. מה הזוהר אומר? בוא נלך עכשיו לכל תלמוד תורה, כיתה ב', נשאל אותם, אם נאריך את הרגל של האות יוד, מה נקבל? כל ילד בכיתה ב', יגיד לך, וב. מי לא יודע שאם תאריך את הרגל של היוד, תקבל וב. הזוהר אומר, שואל שאלה, מה היא וב, יוד אריך את? מה השאלה בכלל זה, של הזוהר, ומה הוא מגלה לנו? תאריך את הרגל של היוד, כל אחד יודע שנתקבל את האות וב. ודאי שהזוהר לא מתכוון על הצד הפשוט של זה, הטכני של הדבר, אלא הזוהר רמז לנו איזה סוד בדבר הזה. היוד מרמזת על התורה כפי שהיא נמצאת בעולם העליון. בעולם הרוחני, היוד. ולמה היא עוד קטנה? מכיוון שההתגלות של היוד אלינו היא מאוד קטנה. אז זאת אומרת, התגלות התורה העליונה, הרוחנית, אלינו, היא מאוד בצמצום ומאוד בקטנות, לכן זה נרמז באות יוד. מה העבודה של כל הצדיקים? מה הם רוצים לעשות תמיד? להמשיך את התורה מהעולם הרוחני אלינו. וזה הכוונה, זה מה שהזוהר אומר, מה היא וב? איך נמשכת התורה מלמעלה, מבחינת יוד לבחינת וב? זה על ידי שמעריכים את הרגל. הערכת הרגל זה בעצם העבודה של הצדיקים להלביש את התורה העליונה, להלביש את התורה של הצילות, של גן עדן עליון, להמשיך אותה במלבושים כאלה שאנחנו גם נקבל אותם. מי היה שורש של כל העבודה הזאת? זה עומק הדברים, זה המגלה מקוט אומר, גם רבנו ארי כותב את זה, שורש העבודה הזאת זה רבי עקיבא. זה הפנימיות שרבי עקיבא היה דורש שבבים. דורש שבבים הכוונה ממשיך את התורה מבחינה רוחנית עליונה לפה. לכן ה-1775 שקלים עשה ובים לעבודים. רבי עקיבא היה דורש מהבבים האלה את כל המשכת התורה, ממציאות רוחנית שאנחנו לא מבינים אותה אל העולם שלנו. ואז רבי עקיבא הוא בבחינת הצדיק דלתתא, ומשה רבנו בבחינת הצדיק דלילה. אמרנו עוד סדר של צדיק דלילה, צדיק דלתתא, זה רבי עקיבא. ואז הוא המשיך את זה. לכן רבי עקיבא, עד איפה הוא היה צריך להמשיך את זה, רבי עקיבא? עד איך הוא היה צריך להמשיך את זה? עד לסוד העקביים. לכן בשם שלו נרמז העניין של העקביים. יש את השם עקב בשם של עקיבא, ויש שתי דעות. איך כותבים את המילה עקיבא? עם א' או עם ה'? מה? ככה כתוב עם ה'. אני לא יודע באמת מה הם מתקיימו. עקב יאות. לא האות הראשונה, האות האחרונה של עקיבא. מה?
אז בגמרא כתוב עם א', אז למעשה רבנו ארי, המגלה עמוקות, כולם כותבים שהם נכונים. גם בהלכה זה שתיהם נכונים. יש קונטרה של בעל התז, סדר שמות גיטין. אז בגט צריך לדייק בדיוק את השם. אז התז כותב, גם זה נכון וגם זה נכון. אפשר לכתוב את זה ככה. המגלה עמוקות פותח את כל העניין הזה, למה שתיהם נכונים. שתי השמות האלה. כשאתה כותב את זה עם א', זה הבחינה של הבירור של ה-11 סימני הקטורת, זה 11 הניצצות שנפלו לקליפות בעקביים, זה עם א', וכשאתה רוצה לתקן אותה, מה אתה צריך? להמשיך מוחין גדולים, זה היוד והי, זה היוד קי, שזה זה השם הקדוש, זה להמשיך מוחין גדולים בסוד העקביים. כל זה זה נרמז בבחינה של רבי עקיבא, אבל אחרי שרבי עקיבא מסר את נפשו, הוא צריך עכשיו צדיק שימשיך את זה עוד יותר למטה, כי אמרנו, עכשיו משה רבנו זה צדיק דלאלה, ורבי עקיבא זה צדיק דלתתה למעלה, וצריך את הצדיק דלתתה שימשיך את זה אלינו, וזה להמשיך את זה מהוו אל הנון הסופית, וזה רבנו, זו הייתה העבודה של רבנו, להמשיך את זה. מה זה להמשיך את זה מהוו אל הנון? להמשיך את כל הסיפורי מעשיות והתורה של רבנו לנשמות של הדור שלנו. מה? לשער החמישים, נכון. להמשיך את זה אלינו. אז הזכרנו את הנקודה הזאת בעניין של הסדר המרכבה. אז עכשיו יש, כי יש הרבה סדרים של המשכת האור מלמעלה. משה רבנו, רבי עקיבא ורבנו, שאנחנו מתבטלים לתורה של רבנו, אז אנחנו בעצם משלימים את המרכבה בבחינה הזאת. אז זה נקודה אחת בעניין של המגילה, בעניין של המגילה. מכיוון שחז"ל אומרים המגילה היא נצחית, גם כל סיפורי ומאורעות והלימוד של המגילה הם נצחים. אמרנו, היסוד הזה זה יסוד מאוד גדול. ברגע שנגזרה גזרה, צריך לדעת, באותו רגע, או אולי לפני זה, כבר נכתבה ישועה. תמיד יש ישועה לעם ישראל. וכל הניסיון שלנו זה לחכות בעצם בהסתרה הזאת מהרגע של הגזרה עד הרגע של הישועה. זה מאוד מעניין. יש, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, יש, זה נושא, זה כמה ספרים, זה נקרא כתובי התלמיד הארי, רבי ישראל סרוג. הוא ידוע שהוא גילה תורה בקבלה שהמערכו לא גילה אותה. זה יותר גבוה מקבלת המערכו, מה שהוא גילה. זה מבחינת עולמות עליונים יותר מזה. ורבי ישראל סרוג, הוא כותב על עולמות שנמצאים בין האין סוף לבריאה. החיבור והקישור בין העולמות של האין סוף לבריאה. העולמות שבאין סוף, אנחנו לא מבינים כלום בזה, אני רק אומר שמות, אני אגיד לכם למה אני בכלל מזכיר את זה. בוודאי שזה דברים שאנחנו לא, אין לנו שום הבנה בזה. אבל יש, באין סוף, יש עולם שנקרא עולם השעשועים, ולמעשה זה הגעגועים, הכיסופים של כל נשמות ישראל. בעזרת השם נחזור, כולם יחזרו לשם. לא מיד בגאולה, זה ייקח עוד כמה עשרות שנים, כמה עשרות אלפי שנים, לא משנה מתי, אבל בסופו של דבר נגיע לשם. אז זה נקרא עולם השעשועים, או עולם שעשועי המלך, ככה זה נקרא בקבלה של רבי ישראל סרוג. ובתוך הבריאה יש עולם שנקרא עולם המלבוש. ויש חיבור בין עולם השעשועים לעולם המלבוש. אנחנו לא מבינים בזה כלום, אני רק אמרתי מילים, אני לא, לא שאנחנו לא מבינים בכלום. למה ציינו את זה? שרבי ישראל סרוג כותב חידוש עצום מאוד, הוא אומר, ויהיה דרשות, יהיה לימוד בגן עדן, מתישהו יהיה לימוד, שילמדו את נשמות ישראל את החיבור בין עולם השעשועים לעולם המלבוש. ומי ילמד אותנו את החיבור הזה? רבי עקיבא ילמד אותנו את זה. זה אומר רבי ישראל סרוג, וזה נאמר שהוא דורש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות, מזה הוא הבחינה שממשיך. לפי זה, לפי המהלך הזה, היוד, כי הוא ממשיך, הוא דורש בבים. היוד זה עולם השעשועים, הוו זה עולם המלבוש. ורבי עקיבא, כמו שהוא המשיך את זה פה בעולם, ככה הוא ימשיך את זה גם למעלה. זאת אומרת, היוד נראה לי, הוא לא קשור למשה רבנו, והעבר, זה כאילו המשכה של רבי עקיבא, ורבי נחמן, זה דיינון. כן, כן. כן, כן, זה מה שהתכוונו, כן. כן, בהחלט.
זה נכון. רבותיי, לא אחרי השיעור אנחנו מתחילים זה, קבלת רבי ישראל סרוג, סודות עולם הבלבוש. הוא אומר, הוא 20 שנה כבר מפריע, זה חזקה. לא, שנה האחרונה זה... באמת, אם מפריעים, לתביר יש את הזכות הכי גבוהה. לא להפריע. אז אני לא זוכר מי, אבל ראיתי שכותבים, למה רבי עקיבא זוכה לעשות את כל ההמשכה הזאת? מכיוון שכתוב בגמרא שרבי עקיבא היה דורש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. אז שאלו, מה זה קוץ? תגיד, על כל תג ותג הוא היה דורש תילי תילים של הלכות. למה על כל קוץ וקוץ? כתוב שהסיטרא אחרא הייתה מאוד רודפת אותו, את רבי עקיבא, והוא סבל איסורים מאוד גדולים עד פטירתו. ורבי עקיבא, מכל האיסורים האלה, הוא תמיד היה מעלה את זה לאמונה של כל מאן דאבין רחמנא לטב עביד. אז כתוב שהוא זכה להמשיך את כל התורה ממקום כל כך גבוה עד אלינו, ולדרוש את כל דרושי עולם השעשועים, עולם המלבוש, בזכות מה? מה הייתה העבודות שהוא זכה לזה? שהוא קיבל את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. כל מאן דאבין רחמנא לטב עביד. בזכות שהוא קיבל את זה באהבה, הוא זכה לבחינה הזאת. עכשיו נראה עוד נקודה בעניין של המגילה של פורים. כתוב בגמרא במסכת מגילה שבשעה שמרדכי בי"ד בניסן שלח את התח אל אסתר, הוא אמר לה תדעי, יש גזרה, כמו שאמרנו, היא לא ידעה, אסתר לא ידעה. הוא שלח לה את התח והוא אמר לה, תלכי אל אחשוורוש, תנסי לבטל את הגזרה. ואז אסתר אמר לו, איך אבוא אל המלך אשר לא כדת, ואנוכי לא נקראתי למלך זה 30 יום, ואסור לבוא אל המלך, שם היה חוק בפרס, אסור לבוא אל המלך אם המלך לא קורא אחת דתו להמית, אלא אם כן יושיט לו צורית הזהב. אז היא טענה את זה. אז מה אמר לה מרדכי? מרדכי אמר לה, אם לא תלכי את ובית אביך תאבדו, והרווח והצלה יבוא ליהודים ממקום אחר, ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות. כל מה שבאת למלכות זה בשביל השליחות הזאת. כשאסתר שמעה את זה, אז היא לא תתנגד למרדכי. אין מצד שהוא הצדיק של הדור, אין מצד שהוא בעלה. והיא הבינה שזה שליחות. ואז מה היא אמרה לו? מה אסתר אמרה למרדכי? היא אמרה לו, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. לכאורה, הגמרא שואלת את השאלה הזאת, מה אסתר זה? היא הולכת בשליחות להציל את עם ישראל. היא מפחדת שאחשוורוש יהרוג אותה? אסתר זה במקום שזה מה שהחשש שלה? אדרבה, אם צריך למות למען עם ישראל, היא תעשה את זה בשמחה הכי גדולה. אבל באמת, אסתר לא חששה מזה, היא חששה משהו אחר. הגמרא, רש"י כותב את זה בגמרא. כשהיא אמרה, כאשר עבדתי, עבדתי, מה התכוונה בעצם, אסתר? מה הייתה כוונתה? רש"י כותב במגמרא מסכת מגילה, רש"י כותב, היא אמרה למרדכי, עד עכשיו אני מעולם לא הלכתי לאחשוורוש מרצוני, תמיד היו כופים עליי באונס רחמנא פטרי. עכשיו, בשעה שאתה שולח אותי לאחשוורוש, זאת אומרת, אני בעצם הולכת אל אחשוורוש. אם הוא יתבע אותי לדבר עבירה, מה זה, איזה דין יש לדבר הזה? זאת אומרת, ברצון אני נאסרת עליך. וזה מה שרש"י כותב, וכאשר עבדתי, עבדתי, כאשר נאבדתי מבית אבא, שלקחו אותי לארמון של אחשוורוש, עכשיו אתה שולח אותי לשליחות שאני אאסר עליך. כי זה, עכשיו זה נקרא ברצון. למרות שהיא לא באה ברצון שלה, היא באה בכפייה של מרדכי, אבל מצד אחשוורוש הוא לא כפה אותה. וזה דנים בשאלה הזאת, וזה נקרא ברצון. הלכה למעשה, זה נקרא ברצון. אבל פי שיש לה אונס נסיבתי, זאת אומרת מישהו מכריח אותה. אבל ברגע שלא אחשוורוש מכריח אותה, זה נקרא ברצון. הטענה של אסתר, זאת הייתה הטענה של אסתר, שהפעם שהוא שולח אותה שתהיה איתו ברצון. לכאורה, זה צריך להבין את זה, קצת את העומק של הדבר,
מה חששה אסתר פה בעצם? עכשיו, כל המאורעות האלה היה 5 שנים אחרי שאסתר כבר הייתה בארמון של אחשוורוש. כל 5 שנים האלה, מה עשתה אסתר כל 5 שנים? רש"י מביא את הלשון של חז"ל, מה לצדיקת זאת בחדר משכבו של הראל? 5 שנים, הייתה צדיקת הדור. כתוב בתרגום, זה נקרא תרגום השני, תרגום של רב יוסף. כתוב בתרגום של רב יוסף, היא נלקחה לארמון של אחשוורוש, שהיא הייתה בת 75. מעולם לא ראתה פני גבר. ככה כתוב על זה. חוץ ממרדכי היא לא ראתה גבר, היא הייתה בית לר העיוור, אסתר, הצדיקה הכי גדולה. אז מרדכי, אתה מה? מה לצדיקת זאת בחדר משכבו של הראל, איך זה יכול לקרות כזה דבר שתלך? ובאמת יש פה שאלה, באמת מי מתיר לאסתר להיות שם? אנחנו יודעים שזה אחד מהדברים שזה, צריך למסור את הנפש, גילוי עריות, זה אחד מהשלוש עבירות שאדם צריך למסור את הנפש לזה. יש לזה כמה התייחסויות לשאלה הזאת, כמה תשובות. בזוהר הקדוש כתוב, היא שלחה לו שדה, היא אף פעם לא הייתה שם. רבנו ארי מסביר מה הכוונה היא שלחה לו שדה. איזה שדה היא שלחה? אפשר להכיר אותה, את השדה הזאת? אנחנו יכולים לדעת איזה שדה היא שלחה לו? רבנו ארי מסביר בעץ חיים, משער ממתת. הוא אומר, היא לא שלחה לו, היא לא קרא לאיזה שדה מבחוץ שלחה. אז הוא מסביר שמה שכל אדם, כל אדם בעולם הזה, הוא מורגם משתי בחינות. מבחינת נשמה אלוקית ומבחינת שין דלד. בכל אחד מאיתנו יש שין דלד. הנפש הבהמית והגוף זה נקרא שין דלד. לכן יש לנו שיגונות כאלה. בגלל השין דלד, זה לא אנחנו, זה השין דלד שבתוכנו. הוא רוצה את כל העבלים של העולם הזה. אומר רבנו ארי, הוא מסביר, מה שהיא שלחה שין דלד, הוא לימד אותה שמות וכוונות שהנשמה האלוקית שלה יוצאת מהגוף. בשעה שאחשוורוש טבע אותה, אז היא, פשוט היא לא הייתה שם בכלל. אז מי היה הולכת לאחשוורוש? השדה, איזה שדה? השדה של אסתר בעצמה. לא שהיא קראה לאיזה שדה אחרת, זה השדה של אסתר בעצמה, הייתה הולכת לאחשוורוש. הוא לימד אותה. מכאן רואים כמה וכמה דברים גדולים. ברגע שהנשמה האלוקית לא נמצאת בתוך העבירה, אז אין שום קלקול מזה. זה השין דלת, מה זה קשור לאדם? אז מה? אין טענה. אז רואים שאסתר לא, הזוהר אומר, חס ושלום לחשוב שאסתר הייתה אי פעם עם אחשוורוש. אחשוורוש לא ישמור על אסתר בכזה דבר? ודאי שכן. אז מכאן, מדברי רבנו ארי לומדים, שברגע שהנשמה האלוקית לא נמצאת, אין שום פגם. כל הפגם זה שמגיע העבירה לנשמה האלוקית. אבל אם יש פטנט כזה שאפשר לשלוח את הנשמה האלוקית, שום פגם לא מגיע. אמרנו, על פי דברי רבי נתן בליקוטי הלכות, אז רבנו לימד אותנו שמות קדושים, איך לפעול את הפעולה הזאת. אם חס ושלום יתגבר היצר המאוד על האדם, מיד שיעשה הרבה הרבה מחאות, ויגיד, אני לא רוצה את זה בשום פנים ואופן, לפי העומק של המחאה שאדם עושה, שזה מעמוק, אז גם אם חס ושלום יקרה זה כישלון, הנשמה האלוקית לא הייתה שם. המחאה מסלקת את הנשמה האלוקית של האדם, בכלל מהמקום הזה. לכן גם, ברגע שבדור שלנו, למה יש הרבה לימוד זכות על הדור שלנו? כי כשאדם עשה עבירות, לפני שהוא חזר בתשובה, היה לו נשמה אלוקית? שורש וניצוץ ודאי שכן. אבל מבחינת ידיעה, דת, הייתה לו נשמה אלוקית? איזה נשמה אלוקית הייתה לו? זה הכל נפש בהמית נטו. תרבות המערבית עוד מעצימה את זה. יש שיטות איך להעצים את הנפש הבהמית. כמו לחזק את הנשמה האלוקית. אז היום כל המדיה, התקשורת, זה איך להעצים את הנפש הבהמית. אבל על ידי שאדם עושה מעומק דליבה, מחאה, רצונות כנגד היצר הרע, למעשה הנשמה האלוקית מסתלקת, היא לא נמצאת שם. זה תיקון גדול מאוד. אז למעשה, על פי זה, גם רבנו ארי כותב כמה דברים. לכן היא לא נאסרה על מרדכי מעולם, כי הנשמה האלוקית שלה לא הייתה מעולם בעבירה. לכן היא לא נאסרה. דבר מעניין זה גם, זה הרי אחרי הכל נולד למרדכי ואסתר בן. מה? הבן של אחשוורוש. הבן, ארתחשסתא. הגמרא אומרת, קוראים לה, הוא כורש, הוא דרייבת, הוא ארתחשסתא. אז זה אותו אחד, זה הבן שלו. הרי לפי, זה ויכוחים גדולים מאוד. הרי אנחנו יודעים, יש לנו כלל ויסוד גדול מאוד. אם האמא יהודייה, אז מה הדין של הבן? יהודי.
אז מה, ארתשסתא היה יהודי? למעשה, בפשט של הגמרא רואים שהוא לא היה יהודי. אז שואלים את זה, איך הוא לא היה יהודי? אבל יותר על כן, הקושייה הגדולה, כשהיא התעברה, אז השדה התעברה. עכשיו שאחרי שהייתה עם אחשוורוש, הנשמה היוקית הייתה חוזרת. אז מה, איפה אסתר פה בתמונה, בכל התמונה הזאת? יש פה זה, נידון שלם בנקודה הזאת, בעיבור הזה. אבל על כל פנים, רבנו ארי כותב, בעץ חיים זה כתוב, שער ממתת, שמה כתוב, שהוא לא היה יהודי. למה הוא לא היה יהודי? כי הנשמה האלוקית של אסתר לא הייתה שם בזמן העיבור. אז לכן הוא לא היה יהודי. זה הבית לכם יודע שואל את זה. הוא לא מבין בשבת. שבעלת הביציתי הייתה. מה? הבית לכם יודע נכנס לשאלה של אם פונדקאית פה בסוגיה הזאת. אז אבל זה ויכוחים מאוד גדולים, כי יש, היה לנו קצת זה, מסע ומתן בדבר הזה, יש איזה רב מאוד חשוב, והוא ספרדי ליטאי סכינה חריפה, אמר לי, איזה דבר, האם היהודיה הוא יהודי? לא הסכים בשום פנים אופן, אפילו את רבנו ארי הוא לא רצה כבר לקבל מרוב החריפות שלו, אבל באמת זה קושייה גדולה, ומי שפותר את זה, זה רק דברי רבנו ארי, שאומר, היה בו טוב, לכן היה בארתשסתא צעד טוב, כמו הגמרא במסכת ראש השנה אומרת שמשבחת אותו בהתחלה, ואחר כך החמיץ כאן הגמרא אומרת, אבל הצד הטוב שלו היה, שהוא היה מצד השדה של אסתר, של יהודאי. אז היה בו בחינה של טוב. אבל עכשיו פה מתעוררת שאלה גדולה, על הדבר הזה מתעוררת שאלה גדולה. אם 5 שנים יש לאסתר פתרון טוב, מועיל, מסודר, מה הבעיה? מה את מפחדת? את הרי מרדכי שלח אותך הוא שלח אותה לאסתר. אז מה את חוששת? מה את חוששת ממה שיקרה? ונניח שאחשוורוש יתבע אותה לדבר עבירה. אז מה זה? התבעת לדבר עבירה, יש פתרון כבר זה, סדר, תשלחי את השדה ופתרת, למה היא אמרה כאשר עבדתי עבדתי? למה היא חששה כאשר עבדתי עבדתי? כתוב דבר נורא, כל החידוש של מה שמרדכי אמר לאסתר, הוא אמר לה, אם אחשוורוש יתבע אותך לדבר עבירה, עכשיו את לא שולחת שדה. פה במקרה הזה, זה בעצם מה שהוא אמר לה. את לא שולחת שדה, למה לא? למה לא? אני לא זוכר, אחד האחרונים כותב את זה, כי מרדכי אמר שדה לא תפייס את אחשוורוש שיבטל את הגזרה. פה צריך פיוס של אחשוורוש לשכנע את אחשוורוש לבטל, לכן את חייבת להיות עם הנשמה האלוקית איתו. וזה היה החידוש למעשה של השליחות של אסתר לאחשוורוש. מה? בגלל זה זה ברצון. הוא מצליח להיעצר, כי את אומרת, הוא משלחת את שדה וכל זה. עם כל זה, אם היא שולחת שדה, איך זה ברצון? עכשיו זה מיישב. נכון, כן, נכון. לכן, הוא אמר לה, עכשיו את הולכת בעצמך, עם הנשמה האלוקית, את הולכת לאחשוורוש. ואז היא שמעה את זה, אז היא אמרה, אם כן, צומו עליי 3 ימים, ואני ונערותיי נצום כן. כתוב ב... זה פרק ה' במגילה, כתוב על הסדר שאסתר הגיע לאחשוורוש. כמו שאמרנו, זה היה בתת וב בניסן, ביום טוב הראשון, והייתה כבר בתענית מאתמול, אסתר, וכתוב פה, נתבונן בפסוקים, והיא ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו, בבית המלכות נוכח פתח הבית. והיא קירות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בינה ושת המלך לאסתר את שרבית הזהב בידו ותקרא אסתר ותיגע בראש השרבית. ויאמר לה המלך מה לך אסתר המלכה מה בקשתך את חצי המלכות ותינתן לך. השלושה פסוקים האלה כתוב בזוהר, כתוב במדרש, שבשעה שאסתר הגיע לארמון של אחשוורוש, זה לא היה פשוט. הארמון של אחשוורוש צריך לדעת. הם היו עובדי עבודה זרה ומחשפים מאוד גדולים. לכן חז"ל קוראים לחצר בית המלך בית הצלמים.
כתוב בזוהר, היה שבע שערים. שבע שערים, שכל שער זה להיכנס עוד מדרגה בתומה. צלמים, עבודה זרה, כישופים, היה בכל, זה, בכל שלב, עד שמגיעים למלך עצמו. כשאסתר נכנסה, ידוע, המאמר הידוע של חז"ל, השכינה הסתלקה ממנה. למה? מה את נכנסת לבית הצלמים? כביכול, מה זה? ותלבש אסתר מלכות, חז"ל מדייקים, שהיא לבשה רוח הקודש, כי היה צריך להיות כתוב, ותלבש אסתר בגדי מלכות. בגדי מלכות, כתוב מלכות, לא כתוב בגדי מלכות. מכאן שרוח הקודש שרתה עליה. אבל ברגע שהגיעה, ברגע שנכנסה לארמון, השכינה אמרה, למקומות כאלה אני לא הולכת. לא, אני לא נכנסת למקומות כאלה. הסתלקה ממנה, שאסתר ראתה, שהשכינה מסתלקת ממנה, מה היא... אז הצעקה הידועה של אסתר, קלי קלי למה עזבתני? ורבנו ארי שואל, למה היא צעקה פעמיים קלי? למה היא לא אמרה קלי למה עזבתני? למה קלי קלי למה עזבתני? אז הוא אומר, זה, גם יש תורה בהלכות מוהר"ן, יש רחמים גדולים ויש רחמים פשוטים. שם קל זה שם הרחמים, א' ל' זה שם הרחמים. אסתר ראתה את גודל המצוקה שלה שהיא נכנסה, זה צריך לדעת, זה לא פשוט. רק ננסה לצייר במחשבתנו שאדם נמצא במקומות כאלה, זה נשמה עם קדושה סובלת שם איסורים עצומים בבית הצלמים. אז היא כל כך כאב לאסתר עד שהיא צעקה מעומק הלב, קלי קלי, לא רחמים פשוטים אני צריכה פה, אני צריכה את הרחמים הגדולים, זה רחמי עתיק נקרא, זה לבוא מכתר דאצילות להושיע אותי פה. רחמים רגילים לא יעזרו לי במצוקה כזאת. ואז ותמצא חן בעיני, נשא חן בעיניו, והושט המלך את שרביט הזהב, הכל הומתק. בהושטת השרביט הזהב, בעצם הכל כבר התבטל, בשורש הכל התבטל. עכשיו, אם נתבונן בשלוש פסוקים האלה, איפה אסתר הייתה? מה המציאות של אסתר? היא עומדת, כמו שאמרנו, בית הצלמים, עבודה זרה, כישופים, המלך התמה, הכל היא עומדת מולו, נכון? אבל הרי חז"ל לימדו אותנו עוד, נתנו לנו מפתח ללימוד המגילה. ומה הם אמרו לנו? שכל מקום שכתוב המלך ולא מצוין אחשוורוש, צריך ללמוד את זה ולדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא, על מלך מלכי המלכים. אם נשים לב, בכל הפסוקים האלה לא מוזכר בכלל אחשוורוש. אחשוורוש לא מוזכר פה. אם אחשוורוש לא מוזכר בפסוקים האלה, אז קודם כל אין מקרא יוצא דמידי פשוטו, בוודאי שהדברים כפשוטם. זה הדברים כפשוטם. אבל אז איפה היא נמצאת, אסתר? בית הצלמים, בית עבודה זרה. אבל אם נסתכל עכשיו, לפי מה שחז"ל מלמדים אותנו, ללמוד את זה על הקדוש ברוך הוא, איפה שכתוב המלך סתם, תכתוב הקדוש ברוך הוא. והיא ביום השלישי, כן, ותעמוד בחצר בית הקדוש ברוך הוא הפנימית. מה זה חצר בית הקדוש ברוך הוא הפנימית? מה זה יכול להיות? קודש הקודשים של בית המקדש. המפרשים אומרים, זה קודש הקודשים של בית המקדש. והמלך יושב על כיסא מלכותו, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא מלכותו. והאי כי ראות המלך את אסתר, הקדוש ברוך הוא ראה את אסתר, ונשא חן בעיניו, ויושט המלך, הקדוש ברוך הוא שיט לה את שרביט הזהב. אז יש בחינה שהקדוש ברוך הוא משיט את שרביט הזהב. עכשיו, אם לפי זה, לפי הפשט והדרש, נסתכל, זה הבדל מאוד מאוד קיצוני בין הפירוש של הפשט ובין הפירוש של הדרש. בפשט, בעולם העשייה היא בבית הצלמים. בדרש, עכשיו בכלל זה ייחודים ומקומות מאוד רוחניים גבוהים עם הקדוש ברוך הוא. איך מסתדר פה הפשט עם הדרש? השאלה היא, כמובן יש שאלה, הפשט והדרש צריכים להסתדר. זה מחלוקת, מחלוקת במפרשים אם הפשט והדרש צריכים להסתדר. הבעל של שבוע בהחלמה אומר, וכשנבין את עומקם של הדברים, תמיד זה מסתדר. אין כזה דבר, זה לא שתי פירושים שלא קשורים ולא תלויים לאותם פסוקים. ודאי שזה, הלשם תמיד אומר, זה תמיד צריך להסתדר. יכול להיות שלא נדע תמיד, אבל על כל פעמים תדע שזה תמיד מסתדר הפשט והדרש. רבי נתן כותב על זה דבר נפלא מאוד. הוא אומר, אסתר במציאות הפשט, איפה היא הייתה? אמרנו, בבית הצלמים. נזכור, היא הולכת עכשיו בשליחות שמרדכי אמר לה, התווה אותך לדבר עבירה, את עשית אותה עבירה. וכאשר עבדתי, עבדתי. רבי צדוק כותב על זה, מה היא אמרה כאשר עבדתי, עבדתי? היא אמרה, אני מפחדת שאני אאבד
את חלקי בעולם הבא ואני יוצאת מעם ישראל. שאם אני אהיה עם אחשוורוש באיסור, באיסור כמו שאתה שלח אותי, אז רבי צדק אומר, כאשר עבדתי, עבדתי, לא כמו ש... לא, רשי אומר, כמו שנעבדתי מבית אבא, אני נעבדתי ממך. רבי צדק כותב שאסתר אמרה, כמו שנעבדתי מבית אבא, עכשיו אני נעבדת בכלל מעם ישראל. יתחו את הנשמה שלי בכלל מכלל ישראל. ורבי צדק אומר, והיא הייתה מוכנה ללכת לעשות השליחות הזאת בשביל עם ישראל. אז כל זה בפשט זה רק מחזק, מחריף איזה מקום נורא היא הייתה. בדרש אמרנו, היא במקום הרוחני הכי גבוה. איך שתי הדברים האלה מסתדרים? אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד. שלפעמים משמיים, או שהצדיק שולח, כמו במקרה שפה, או שהנסיבות, אבל סוף כל זה הכל, אחרי הכל, אין עוד מלבדו. הוא עושה כל המעשים ויוצר כל היצירות. לפעמים מביא את האדם לידי ניסיונות מאוד מאוד גדולים, במקומות מאוד לא טובים, ואנחנו חלילה לא בוחרים בזה, הפוך, אנחנו בוחרים להתרחק מזה. אבל אם משמיים שולחים בן אדם למקומות האלה, לא יעזור לו שום דבר, זה כפייה דתית. אם החילונים מדברים על כפייה דתית, שידעו שזה הכפייה הדתית האמיתית. כופים על האדם מעברים כאלה, בוודאי ובוודאי בדור שלנו שכופים את זה. ואז כשאדם כואב לו, כואב לו, הוא אומר, בורא עולם, למה עזבת אותי? למה נתת לי להגיע למקום כזה? ואז הוא צועק מעומק הכאב שלו, קלי, קלי, למה עזבתני? אז אומר רבי נתן, באותו רגע הנשמה שלו, בייחוד ובחיבור הכי גבוה עם הקדוש ברוך הוא. יותר מכל הפעולות שאדם יכול לעשות, הוא בעצם מגיע לקרבת השם בתוך המהלך הזה. זה ממש עולם הפוך ראינו. וזה רק ההתעוררות של הכאב, של הצער, של האדם. למה הגעת למקום כזה תמה, שאדם צועק את הצעקה הזאת, קלי קלי למה עזבתני, מיד איפה הוא עומד? עכשיו, הוא חושב שאיפה הוא עומד? התרחקות. מה? זה התרחקות עד כדי שאני איבדתי את חלקי. באותו רגע הוא בעצם בייחוד הכי גבוה עם הקדוש ברוך הוא. זה ממש בחינה של עולם הפוך ראיתי. עליונים למטה ותחתונים למעלה. הלכה למעשה, ודאי שאנחנו מצד ההשתדלות, התפילה, הבחירה, לא רוצים להתקרב למקומות כאלה וצועקים כל הזמן להתרחק מזה. אבל צריך לדעת, חשוב לדעת, בפרט בדור שלנו, שיש הנהגה כזאת של כופים עלינו את המעבר הזה, ואז שיש לאדם צער וכאב, למה הוא הגיע למקום הזה, וזו העבודה שלנו, לצעוק מעומק הלב, מתוך כאב אמיתי, זה לא חלקי, אני לא רוצה להיות במקום הזה, מיד האדם בעצם מגיע למדרגה הכי גבוהה, של האיחוד הכי עליון, בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא. ואז כתוב, וראשית לה את שרבית הזהב. מה זה שרבית הזהב? מה זה העניין של שרבית הזהב? יש כמה פירושים על הדבר הזה. בפשטות, הפירוש על פי הפשט, מה זה שרבית הזהב? זה השרבית של הקדוש ברוך הוא. מה זה השרבית של הקדוש ברוך הוא? כתוב, וכל אשר יושיט לו המלך שרבית הזהב וחי. זאת אומרת, בלטניה מדייק מפה שזה המשכת החיות מהקדוש ברוך הוא לנשמות ישראל. הסוד של שרבית הזהב. יש מושגים, נגיד את זה רק את השמות של המושגים. אחד מתלמידי רבנו אריה, אני לא זוכר כרגע את שמו, הוא אומר שזה נקרא גבורות דעתיק. בלטניה עלה למקום יותר גבוה, הוא אומר זה גבורות דאדם קדמון, דאק. על כל פנים, זה המתקות של כל הדינים. ברגע שיש את המהלך הזה, ואדם יהודי מגיע למקום הלא טוב וצועק מעומק הלב, הוא ממתיק את כל הדינים מעל עם ישראל. יש בחינה של המתקה בדרך הזאת, בבחינה הזאת. אז הוא באמת, פה הכל כבר התהפך, הכל התהפך. עכשיו נסתכל על המאורעות שהיו בעוד צד, קשור לזה כמובן, אבל בעוד צד. למעשה, יש ביאור מאוד רחב ועמוק של רבנו ארי, מבחינת הדרך והסדר הרוחני שקרה בכל מאורעות פורים. מה היה בעצם הסדר הרוחני בכל מאורעות פורים? רבנו ארי מסביר שבאופן כללי, באופן פרטי ודאי שזה אין ספור, אבל באופן כללי יש שלושה מצבים שעם ישראל נתון בהם. והמצב של עם ישראל תמיד הוא לפי מצב השכינה. המצב של השכינה זה מיד המציאות של עם ישראל.
וכמו שנראה בהמשך, זה ברגע שיש עלייה לשכינה, מיד עם ישראל מיד עולה. זה מיד עלייה לעם ישראל. אז מסביר רבן נוערי שהשלושה מצבים שהשכינה נמצאת, זה נקרא אחור, פנים, והזמן בין אחור לפנים, שבלשון המקובלים זה נקרא זמן הנסירה או זמן השינה. ובשינה בלטינית זה דורמיטה, אז לכן קוראים לזה דורמיטה, זאת אומרת או דורמיטה או נסירה, זה המצב הביניים. אז המצב של אחור באחור זה נקרא, זה זמן שעם ישראל נמצאים בגלות, כשעם ישראל, שאין בית מקדש ועם ישראל נמצאים בגלות, זה נקרא אחור באחור. עכשיו בזמן האחור באחור יש תורה בעם ישראל, זה לא שאין תורה, אנחנו רואים ברוך השם יש תפילות, יש תורה, יש התחזקות. בזמן פנים בפנים זה זמן בית המקדש, שיש בית המקדש, אז עם ישראל נמצא פנים בפנים, ואז הערה רוחנית מאוד גדולה. בספרים הקדושים קצת מבדילים, שנבין מה ההבדל בין אחור ופנים. באחור זה העבודה של הקדוש ברוך הוא בצמצום הדעת וביראה. בפנים זה העבודה באהבה, בגילוי גדול מאוד של חסדים, לבחינת הפנים. התקופה הכי קשה של עם ישראל זה המעבר מהאחור לפנים. מדוע? כי כביכול הקדוש ברוך הוא מסלק את השגחתו מעל עם ישראל בזמן הזה, ואז סילוק ההשגחה נקרא בדרך הקבלה שינה או דורמיטה. ואז למעשה השכינה כביכול, הקדוש ברוך הוא לא משגיח על השכינה, לא מתייחד איתה, לא משפיע לה, ואז הצמצום. הלשון בספר פרי עץ חיים, רבנו אורי כותב, אין לך עת צרה לישראל כמו בזמן הנסירה. זה הזמן הכי מסוכן לעם ישראל, זה זמן הנסירה. בין המעבר, בין הנהגה להנהגה. אבל אנחנו יודעים שכמובן הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב את עם ישראל, אין מצב שהקדוש ברוך הוא יעזוב את עם ישראל, לכן בוודאי שיש שמירה על עם ישראל, רק השמירה היא לא כסדר, זה לא הסדר הרגיל של השמירה. אומר רבן נוערי, מה שומר על עם ישראל בזמן הנסירה? אז הוא אומר שיש הערה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, מאוד גבוהה, היא אף פעם לא מהירה, אך ורק בזמן הנסירה היא מהירה. ההערה הזאת היא, בדרך הקבלה היא נקראת הערת יסוד אבא. זו הערה רוחנית מאוד גבוהה. הבעל לשם שבוע והחלמה כותב שזו הערה שהיא שייכת לאלף השמינית. זאת אומרת, אפילו לימות משיח לא נזכה להערה הזאת. זה יותר גבוה מימות משיח. אחר כך הבעל לשם שבוע והחלמה כותב. ובזמן הנסירה, בזמן שיש נסירה, אז זה, הבחינה הזאת היא שומרת על עם ישראל. זה השמירה של עם ישראל, זה הערת יסוד אבא. אומר רבן נוערי, דבר נורא. המן היה מחשף כל כך גדול, היה שורש כזה כל כך גבוה בקליפה, הלשון בשאר הכוונות, בפרי עץ חיים, וראה מיכלות הקליפה שבעולם הבריאה את כל אשר נעשה באצילות. זאת אומרת שהמן ראה שיש נסירה, הוא ראה את כל התהליכים האלה. זה מקובל אלוקי הוא היה, מקובל קליפתי היה. נדייק בזה. שהוא בא להמן, לאחשוורוש, ואמר לו לגזור גזרה, הוא אמר לו, אתה לא יודע שלא מתעסקים איתם, זה מסוכן להתעסק איתם, כל מי שניסה להתעסק איתם נפגע. מה אומר לו? מה אומר להם? ישנו עם אחד מפוזר, והגמרא דורשת מה זה ישנו? אלוקיהם של אלה ישן. עכשיו צריך להבין, מה, אתה שותה גמור? זאת אומרת, אתה לא אומר שאין אלוקים, אתה מאמין באלוקים, אתה אומר הוא הלך לישון. לכאורה זה לא מובן, זה כתוב בגמרא, לא מובן מה הוא אמר בעצם. אמן אומר רבן נוערי, אל תחשב שהוא דיבר שטויות, הוא ראה את הנסירה, הוא ראה שההשגחה זה נקרא במצב של שינה, הוא אמר יש שינה למעלה. ועוד רבן נוערי אומר, הוא עוד אמר לך שורש, תדע לך שכל הנסירה זה לחזור פנים בפנים, יבנה בית המקדש, המלכות שלנו תיפגע. עכשיו זה עת רצון לפגוע בעם ישראל. כל זה, כתוב שאר הכוונות, פרי עץ חיים, אמן, השיחות של אמן והחשוורוש זה היה שיחות של שני מקובלים גדולים. זה על מה שאנחנו נשיג השגות שאמן השיג. אמרנו את זה בבדיחות, אנחנו לא רוצים שום השגה מאמן. אז הוא באמת, הוא צדק. היה, עם ישראל, באמת היה שינה, למעלה הייתה שינה,
היה את סכנה גדולה מאוד לעם ישראל. ואז הוא גזר ביוד גימבל בניסן, הוא גזר את הגזרה להשמיד או להרוג ולאבד. אמרנו בתת וב בניסן, אסתר הלכה לארמון של אחשוורוש והזמין אותו למשתה. שהיום הראשון, המשתה הראשון היה בתת וב בניסן, זאת אומרת זה יום טוב של פסח. כשהוא יצא, כשהמן יצא מהחשוורוש, מהסעודה, והזמין אותו גם מחר, הוא טוב לב ושמח, לא הזמין המלכה אלא אותי ואת המלך, איזה חשיבות יש לי. כשהוא הולך, את מי הוא פוגש? מרדכי מחכה לו שמה. מרדכי מחכה לו, כהרגלו בקודש, ומרדכי כל הזמן שהוא ראה אותו, הוא הזכיר לו, אתה יודע, אתה על סוליה של הנעל כתוב שאתה עבד שלי. הוא מבזה אותו עוד. מה זה, אתה מבזה כזה אדם חשוב? תראה באיזה גדלות מוחין הוא נמצא, ועכשיו אתה מצמצב אותו. מיד כתוב, ומרדכי לא קם ולא זה, וימלא אמן חמה. אז בסדר, אנחנו יכולים להבין למה הוא התרגז, מבזים אותו, זה ביזיונות. עכשיו גוי לא יכול לסבול, הוא לא למד תורה וישמע ביזיונו עדו וישתוק, הוא לא ברסלבר אמן. אבל כשהאמן ראה את זה, וימלא אמן חמה, ויבוא לביתו ויספר לזרש אשתו, לאוהביו וליועציו את כל הגדולה שלו ועל מרדכי, מה הם אומרים לו? מיד תעשה עץ גובה 50 אמה ותתלה את מרדכי עליו. אומר רבנו אריה הקדוש, למה הוא ראה אותו כל כך התרגז? מה הייתה הסיבה שהוא כל כך התרגז? הוא ראה שמרדכי ממשיך הערת יסוד אבא לשמור על עם ישראל, ושום גזרה לא תוכל לצאת לפועל כל עוד מרדכי נמצא. זו הייתה הסיבה העמוקה שבאים עליה המנחמה. הוא אמר, איך אני אפיל את הגזרה אם יש פה הערת יסוד אבא ששומרת על כל עם ישראל? ואז הוא בא ושאל אותם, מה עושים? עכשיו כל היועצים שלו, כתוב בזוהר, במדרש, אתם יודעים כמה יועצים היו לו לאמן? 365, כמניין מות החמה. כל יום היה לו יועץ אחר. זה לפי השורש הזה, שבמזלות, בכוכבים ובמזלות. הם ידעו את כל הסדר. החוכמה של העבודה זרה הייתה מאוד מפותחת אז. והם ידעו את כל זה. הם אמרו לו, מיד תעשה עץ 50 אמה. עץ 50 אמה, בשביל מה לעשות עץ 50 אמה? אתה רוצה להרוג אותו? תעשה, 50 אמה זה 25 מטר. 25 מטר זה בניין של 7 קומות בערך. מאיפה תביא עץ כזה? וגם למה, מה הם מדגישים לו דווקא 50 אמה? הם אמרו לו, אתה לא תוכל לבטל אותו ולא תוכל לפגוע בו ולהרוג אותו רק אם אתה תמשיך מהשאר ה-50 של התאומה. 50 אמה זה מהשאר ה-50 של התאומה. אתה חייב הוא עשה את העץ, שהוא שם את העץ, הוא למעשה אמן עשה את העץ עם כוונות וייחודים. כל הזה, זה היה בכוונות וייחודים. כשהוא יוכל, שיהיה רשות שהוא יוכל לבטל את מרדכי. והוא ימין, ואמן ימין, זה מה שהם יצאו לו. שאם אתה תוכל לפתוח, תעשה כוונות מהשאר ה-50 של התאומה, תוכל לבטל את מרדכי. רבנו ארי כותב, והם לא ידעו שמרדכי באותו זמן היה מהשאר ה-50 של הקדושה. זה הם לא ידעו. עכשיו, אם נראה את הסדר של ההשתלשלות, הוא עשה את העץ, בפרק וב כתוב שהוא מיד בא לילה, כי הם אמרו לו, מיד תלך להגיד את זה לאחשוורוש, שיתלו את מרדכי על העץ. כשהוא בא, אז פרק וב מתחיל בפסוק, בלילה ההוא נדידה שנת המלך, ואומר להביא ספר הזיכרונות דברי הימים. ברגע שאחשוורוש באותו לילה היה לו נדודי שינה, לא ישן באותו לילה, שאמן בא לאחשוורוש, מה אחשוורוש אמר? מה הוא אמר מיד אחשוורוש? הוא לא נתן לאמן בכלל לדבר. מה אומר לו? מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? עכשיו, ויאמר אמן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? ודאי שהוא מתכוון אליי. אז הוא אמר לו, יקיבו אותו על סוס מלכות, כתר מלכות, ילכו לפניו ויגידו מה שיגידו. מה אחשוורוש אומר לו? קח מיד את מרדכי ותעשה לו את כל מה שאתה אמרת. עכשיו, אם נסתכל על זה, זה אחד הדברים הכי תמוהים במגילה. הרי אמן זה היועץ הכי הכי קרוב אליך, הכי חשוב. יש חוק במלכות, צריכים להשתחוות לו.
זה לפני יומיים וחצי נתת לו את הטבעת של המלך ואמרת תגזור את כל הגזרות, העם נתון לך, הכסף נתון לך, הסיר ממנו טבעת המלך, הוא חותם אגרות להשמיד, להרוג ולאבד, בטבעת המלך הוא חותם את זה. זה לפני יומיים וחצי. אתה יודע, הרי הוא דיבר איתך, אתה יודע שהאויבים והשנואים הכי גדולים אצל המן זה עם ישראל, ואתה יודע שמרדכי הוא ראש היהודים, המנהיג היהודים. איך פתאום אתה, לפני שהמן לא הספיק בכלל להגיד לו מה הוא רוצה, הוא לא נתן לו לדבר בכלל, פתאום הוא אומר לו, קח את מרדכי, תעשה לו את כל זה. כתוב במדרש שהמן ביקש ממנו, בסדר, נעשה לו את זה, לא שאני הוליך אותו, יש ביזיון יותר גדול מזה? השאלה פה, מצד החשברוש, איך יכול להיות שהחשברוש עשה כזה דבר? זה בסדר, אומרים שמלך טיפש, אבל גם טיפש יש היגיון מסוים. בסדר, רגע, לא, זה פירוש מאוד פשטני, לא, זה, שנייה, צריך להבין, גם אם התעורר אצלו כל מיני חששות, פתאום, כתוב, זה נכון, אתם צריכים, זה כתוב, הוא חשב שפתאום יש איזה רומן, אהבה בינו לבין אסתר המלכה, איזה מין דמיונות שטותיים זה. צריך לדעת שוודאי יש פה שורש יותר עמוק שהפך את החשברוש לגמרי. אבל זה יסוד מאוד גדול. הכל מתחיל בעצם בלילה הוא נדדה שנת המלך. אומר רבנו ארי, מה זה בלילה הוא נדדה שנת המלך? מה הכוונה? היה התעוררות של מהשינה. הקודש בריך הוא התעורר מהשינה, שאמרנו מיעוט ההשגחה, בלילה הזה שהוא בא אליו, חזר להיות פנים בפנים. קודש בריך הוא משכינת, ההנהגה חזרה להיות פנים בפנים. זה הכוונה בלילה הוא נדדה שנת המלך. נדדה זה עברה, הוא לא ישן. זאת אומרת, עבר השינה מעל הקדוש ברוך הוא, חזר להיות פנים בפנים. פה רואים יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. ברגע שההשגחה מתחילה להיות פנים בפנים, באותה שנייה כל הישועות של עם ישראל מתחילות. זה הכל זה רק להחזיק מעמד עד שזה חוזר להיות פנים בפנים. כל הגזרות, כל ההסתרות, כל הצמצומים, כל הקשיים זה בזמן הנסירה, או בזמן אחור באחור. אבל בפנים בפנים מיד יורדים ישועות שלא בדרך הטבע. לכן, באמת, אפילו אם עבר לו חשד, נכון, זה כתוב, אתם צודקים, זה כתוב את זה, אפילו עבר לו חשד, אם לא היה פנים בפנים, הוא לא היה מיד מתנהג בכזאת חריפות. בסדר, אתה לא יודע בוודאות, אולי אתה טועה, אחרי קצת היגיון יש, מה, ישר אתה שולח אותו לביזיון הכי גדול שיכול להיות, וכמה שעות אחרי זה הוא כבר תלה אותו. איך זה כל המהפכה הזאת קרה? כל המהפכה הזאת קרה בגלל שחזר להיות פנים בפנים. וכל העבודה שלנו תמיד זה רק להחזיר באמת את השכינה פנים בפנים, כי כל הישויות יורדות ברגע, זה ברגע אחד הכל מתהפך לטובה, ונהפוך הוא. זה, הרב דיבר השבוע, שבוע שעבר, אז הוא אמר שתיקון הכלל אחד זה יותר חזק מכל הזה, מכל הטנקים, יותר מכל הטילים, מכל האטום. למה? כי בתפילות, התבודדות, תיקון הכלל, תהילים, אנחנו מחזירים, אנחנו פועלים שיחזור פנים בפנים. לכן כל הישועות שלנו בזה תלויות, בכלל הן לא תלויות בזה. בכלל הן לא, זה לא בעזרת השם, החיילים צדיקים, באמת שומעים עליהם סיפורים נוראים על החיילים, שמצד זה, ההתעוררות וכל מה שקורה. אבל בוודאי שהכל זה בכוח התפילות, הכל זה נפעל מכוח התפילות, חוזר להיות פנים בפנים, הדבר הזה. אז אומר רבנו ארי, שלוש ניסים, פורים, נס פורים זה היו, בפנימיות, בהבנה הפנימית, זה שלוש ניסים היו. נס אחד היה שבלילה הוא נדדה שנת המלך. חזר להיות פנים בפנים בשעה שהמן בא לבקש מהחשברוש שיתלה את מרדכי. אז כבר היה, זה הנס הראשון. הנס השני היה שברגע שחוזר להיות פנים בפנים, האור הגדול של מרדכי, שזה נקרא אור יסוד אבא, הוא נעלם. כי כל עניינו להעיר זה רק בזמן הנסירה. וכשחוזר להיות פנים בפנים, אין את ההערה הזאת. ברגע שבפורים, הנס היה שזה המשיך להעיר. זה המשיך להעיר. מוסיף על הרשע של זה את הנס השלישי של פורים. כתוב, בהמשך כתוב, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב גדולה.
עטרת זהב גדולה, המילה גדולה, הרשש מדייק מפה, שלא רק שהיה הערת יסוד אבא נשארה להעיר, אלא התעצמה מאוד הערת יסוד אבא, וזה הנס השלישי. הנס התחלק בעצם לשלושה חלקים. חזר להיות פנים בפנים, הערת יסוד אבא, והערת יסוד אבא בתוקף גדול, העירה בזה. אז כל זה היה לצורך הנס של עם ישראל. אבל עכשיו, למה צריך כל שנה ושנה שיהיה את זה? למה בעצם פורים ממשיך כל שנה? לא שאכפת לנו, אנחנו רוצים, אבל לכאורה מצד ההנהגה. אז הרבנו ארי כותב בלשון הזאת, הוא אומר, והקדוש ברוך הוא נותן לנו 48 שעות בשנה, יומיים, הוא נותן לנו מצד אהבתו לעם ישראל, מאיר לנו את זה כל שנה ושנה, את ההערה הזאת, כפי שהייתה בזה, בזמן הנס, הערת יסוד אבא. אומרים, הרב אמר, שהמן היה כזה רשע, שהוא גזר להרוג את כל היהודים ביום אחד. להשמיד להרוג את כל היהודים ביום אחד. מה הרשעות שלו בזה? שהוא הבין שיכול להיות שזה יתהפך להיות חג ליהודים, אז אמר, אם זה יתהפך להיות חג, שיהיה יום אחד, שלא יהיה כמה ימים. זה כאב לו, הוא אמר, מה, אני אעשה שבוע ימים? זה כאב לו הנקודה הזאת. אז תקנו חכמי ישראל, לפחות שיהיה יומיים. חילקו את הפרזים המוקפים. אמרו לו, אלה. באמת, זה קצת אומרים את זה בדרך של בדיחותה, את הדבר הזה. אבל באמת, הנקודה הזאת, צריך לדעת שמאיר אור מאוד גדול בזה, ביומיים האלה, וזה, למעשה זה 48 שעות. מה זה היסוד אבא? יסוד אבא, באמת הלכה למעשה, שקצת נדע עם מה אנחנו צריכים להתחבר, יש הרבה שאלות, יש רבי נתן ועוד, הייתי בעוד כמה שואלים, מה אנחנו יכולים להבין על ההבדל בין יסוד אמא ליסוד אבא, שזה בעצם ההבדל בין האלף השביעית לאלף השמינית. כי כל אלף שנה, כל העולמות יעלו למדרגה חדשה. אז ביסוד אמא זה נקרא עולם הבא. יסוד אמא, כך זה על הלשון. והרבנו אומר בתורה ד' שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה עם מן עולם הבא. זאת אומרת, ביסוד אמא, באלף השביעית, נשיג את גודל טובו של הקדוש ברוך הוא. אז אם נשיג את גודל טובו של הקדוש ברוך הוא, לאן יש עוד לעלות? לאיזה בחינה יש לעלות? יסוד אבא זה גודל האהבה של הגודל האהבה והחיבור שבין עינינו לבין הקדוש ברוך הוא. שנראה שכל טובו שהשגנו באלף השביעית, הכל היה בשביל כל יהודי ויהודי. אז למעשה כל באמת הערת פורים זה להשיג את האחדות שיש בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מן הסתם, אתם שומעים, כולם שומעים את זה, בשם הצדיקים מאוד מביאים את הרבה דיבורים על הפורים של השנה הזאת. קצת נגיד משהו, יש שם דיבורים באמת לא פשוטים אצל הצדיקים. אבל כפי שאנחנו תמיד אומרים, חס ושלום, ודאי לא מבטלים שום דיבור של שום צדיק, כולם קדושים וטהורים. אבל עם כל זה, אנחנו גם לוקחים בחשבון תמיד לא מחשבותיי מחשבותיכם. אבל יש כמה נקודות ש... החודש הקרוב יכול להיות בעזרת השם שיהיה ברחמים בחסדים הערה מאוד גדולה. ומה הסיבה? קודם כל, כל הצדיקים אומרים את זה. יצא לי לשמוע בשם הרבה צדיקים, ראיתי גם דברים כתובים בשם הצדיקים, דברים באמת לא פשוטים, מה שהם כותבים על זה. על כל פנים שנדע שאפשר לקבל עכשיו מתנות גדולות מאוד. למעשה, צריך מאוד מאוד להתחזיק היום בתפילות, אם אדם יש לו ספקות, מה הוא צריך לעשות, זה לא זמן של ספקות, זה זמן של תפילות. תפילות. להחליט שכל ההחלטות יהיו אחרי פסח, עד אחרי פסח זה כמה שיותר להתאמץ, להגיע לחיבור, לקשר, לאמונה עם הקדוש ברוך הוא, כי זה עכשיו תקופה מאוד מאוד עוצמתית הדבר הזה. מלבד מה שהצדיקים אומרים, יש עוד נקודה לראות את זה, קצת הזכרנו את זה, אבל כל השנה קצת נסביר בקצרה, ההנהגה של השם יורדת אלינו בהדרגתיות, זה שלבים. אמרנו פעם, זה משל בניין הבית, משל האילן, איך שהוא צומח. אבל יש תוכנית של השנה, ואחרי שנכתב ונחתם התוכנית של השנה, היא יורדת לפועל.
מתי זה? בעצם החתימה של כל השנה, שזה נקרא הייחוד הכללי של כל השנה. מתי שנחתם כל מאורעות השנה, מתי הם נחתמים? נכתבים ונחתמים מאורעות השנה. מה? לא, אז הרבי נוערי כותב בשאר הכוונות בשמחת תורה, שמיני עצרת. אז הכל נכתב ונחתם. עכשיו, מתי זה נעשה, הייחוד הזה, מתי הוא נעשה בשמחת תורה עצמו? כי יש שעות בתוך היום. הרבי נוערי כותב שעיקר הייחוד נעשה מהנצח חמה עד חצות היום. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על המאורעות, זה מאוד מבהיל, אנחנו לא רואים דברים רוחניים, אנחנו יכולים לחבר אבל אחד ועוד אחד, מה שאיננו רואות. כל הטבח הנורא היה בדיוק מנצח חמה עד חצות היום, זה זמן האיחוד של כל השנה. זה עצמו כבר סימן שכל השנה הזאת היא שנה מאוד לא פשוטה. רבנו כותב בתורה הרי סמך ולכותב מרן, כשאין מספיק התעוררות, זה נקרא שלא מספיק מעלים תפילות, מים נוקבין, אז רבנו כותב האיחוד צריך להיות. אם נקבע, אז אני קצת נסביר שהאיחוד של כל השנה שנעשה בשמחת תורה, גם בו יש חילוקים גדולים מאוד משנה לשנה, כי יש שנים שכבר צריך לרדת השפעות גדולות, אור רוחני גדול, ואז צריך שיהיה התעוררות מצדנו יותר גדולה מאשר בשנים אחרות. ואז רבנו אומר, ואם חסר ההתעוררות, אז רבנו אומר, בתורה הסמך, אז נלקחים לשמות ישראל. עכשיו אנחנו מצרפים את זה עוד פרט ועוד פרט, זה כל כך מדויק הדברים האלה. הזכרנו לפני כמה שבועות בשם הרב מורגנשטרן, כותב בזה עוד חידוש בדבר הזה. הוא לא כותב את זה דווקא לשנה, זה ספר שיצא לפני שמחת תורה, לפני ראש השנה זה יצא, בקיץ, אבל פחות משנה, אבל זה לפני שמחת תורה זה יצא הספר הזה. אז הוא כותב שם, דבר נורא, אומר, והוא מוכיח, הוא מביא את הראיות לזה, הוא אומר שבשמחת תורה נעשה איחוד מעולם המלבוש. מה שאמרנו קודם, שזה מעל כל העולמות שגילה רבנו חיים ויטל, אז זה נעשה, הזמן בשנה שזה נעשה זה בעולם המלבוש. זאת אומרת, מאיזה מקום גבוה נעשה הפעולה, העניין של שמחת תורה. עכשיו, אם כל הדברים ביחד, כל הדברים האלה ביחד, אם נעשה כזה דבר רוחני גבוה, זה בעצם, מה זה שמחת תורה? שמחת תורה, במשל, בניית הבית, זה הסרטוט. העלו את הבית על הסרטוט, חתמו ואמרו, זהו, זה מה שאנחנו רוצים, עד שמחת תורה שינו. הגדילו חדר, שינו קיר, העבירו את זה ככה, אפשר, בסרטוט זה לא בעיה. שהיום יש גרפיקה ממוחשבת, גרפיקה במחשב, כן, מוחשבת, אפשר לשנות את זה ברגע אחד את הכל. אבל ברגע שהבעל הבית אומר, זה מה שאני רוצה, וחותם על חוזה, זהו, למחרת זה יוצא לעבודה. כבר קשה לשנות את זה. בסרטוט, אנחנו רואים שהסרטוט של השנה הזה, הייחוד של השנה הזאת, הוא היה מאוד לא פשוט. זה אפילו לשון מצומצמת להגיד את זה. דברים, כל מה שקרה. וההולדה של השפע, ההולדה של השפע, כל מה שזה, זה מתחיל למעשה בשלבים, יש הולדה בשלבים, ההולדה עצמה של כל מה שהיה, שנקבע בשמחת תורה, זה בפסח, זה הכל הולדה, אבל ההולדה, מה שזה דברים רוחניים, זה בהדרגתיות, בשלושה שלבים עיקריים. זה מתחיל בט"ו בשבט, בט"ו בשבט זה מתחיל, שימו לב, זה 30 יום לפני ט"ו באדר, ותת וב באדר זה עיקר פורים, שושן פורים, זה שלב שני של ההולדה, תת וב בניסן זה השלב השלישי של ההולדה. לכן התקופה הזאת בין פורים לפסח, תקופה מאוד מאוד עוצמתית. עכשיו אנחנו לא יודעים מה אומרים, אבל אנחנו מקווים מאוד, קודם כל שיהיה רק ברחמים ובחסדים על עם ישראל. וצריך לדעת, ככל שנתעורר יותר בתשובה ותפילה, נוכל לעורר אחרים, ויש הרבה, ברוך השם, יש הרבה הרבה מאוד התעוררות, כמה שיותר זה, ולהתפלל, כי רובה דרובה של החילונים, לא כולם, ודאי שרובה דרובה, לא יודעים, הם לא יודעים, תשאל אותם איפה צד ימין ואיפה צד שמאל, היום הם לא יודעים כבר. הם כבר זה, מסכנים. מי שמחובר לתקשורת, זה הזנה של 24/7, זה, חרדות, פחדים, דיכאונות, עצבויות, זה שידורים ישירים, עולם הדיכאון. אז יש ב-8 בערב, יש מהדורת חדשות, מן הסתם אתם לא מעודכנים בזה. אבל שתדעו, כל יום יש 7 היכלות של עולם הייאוש, כל יום
בשבוע יש שידור אחר באיזה חל יוש. הם לא צריכים, זה לא חייב שהתוכן יהיה מייאש. קודם כל יש גם תוכן מייאש. אבל זה לא חייב להיות שהתוכן מייאש. הטון דיבור זה סוף העולם. הם מקבלים זה בהשפעה רוחנית עליונה. טון דיבור כזה, אדם שומע את הטון דיבור שלהם, עכשיו הוא אומר לך, מחר יהיה מזג אוויר נעים. אתה כבר בחרדה. בטון דיבור אתה יחס לחרדות. אבל כל הפנים שלהם, הם לא צריכים לדבר. אני אשל משהו, הרב ישי, הרב השבוע אמר, שיש אבא שלו בני הרב שלום שמואלי, אבא שלו אומר שהוא בן אדם שלא מדבר, הוא אומר שהוא עסקה למקובלים, הוא אמר שהוא לא מדבר כלום, והוא אמר שבעשרה בטבת מתגלה, יש איזה מתגלה איך, עם גילוי איך, אם יהיה משיח וגאולה, הוא אומר שהוא זרע, הוא אמר פרש, גילו לו מהשמיים, הוא אמר שהוא דיבר והוא אחד שלא מדבר, שגילו שיש נפתח הפתח. הוא אמר מפורש, הרבי שהיה אמר בשיעור. כן, אני גם שמעתי את זה. הרב, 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 ימי פורים הקדושים והנפלאים מתקרבים. חז"ל תקנו לנו מצווה והנהגה ערב פורים, לתת מחצית השקל. מחצית השקל מוערך 26 שקל. עמותת קהל תרוג פונה מקרב הלב, מעומק הלב, אנחנו פונים אל הציבור ומבקשים שיעזרו לנו להמשיך את הפעילות שלנו. אנחנו עושים השתדלות ומסירות נפש מאוד גדולה, כל העובדים בעמותת קהל תרוג, שכל אחד שמתכוון ורוצה לתת את ה-26 שקל, שיפנה את זה לעמותת קהל תרוג, ואנחנו מודים לכולם על המאמץ ועל ההשתדלות. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.